שלום לכולם, אופיר מימונה, ואנחנו בסרטון הזה סוף סוף נסתכל בתוך המישן פלנר איך אנחנו בפועל מבצעים תכנון של משימה. בתוך המישן פלנר אנחנו נעבור לפלייט פלן. כפי שאתם מבינים, אני כרגע לא מחובר לרחפן, אבל זה לא משנה לעצם הדיון שלנו כאן. אז מה אנחנו רואים על המסך הזה? אז דבר ראשון, בצורה בולטת אנחנו רואים את המפה. מפה שמאפשרת לנו גם לראות מה אנחנו עושים, איפה אנחנו מתכננים, וגם יכולה לעזור לנו בתכנון עצמו, כיוון שאני יכול, כפי שאתם רואים, לגרור נ"צ וכן לעשות פעולות אחרות על המפה הזו. בצד הימני שלי יש לי את האפשרויות הבאות. דבר ראשון, לבחור מערכת קואורדינטות. אנחנו נשתמש במערכת קואורדינטות גיאו. אני יכול לבחור את סוג המפה שאני רואה כאן. בדרך כלל אנחנו נעדיף את גוגל הייבריד מאפ. זה לא הערך הדיפולטי שמופיע כאן, אז אתם מוזמנים לשנות את זה. והסיבה שזה טוב, מכיוון שזה מאפשר לנו להסתכל, ואגב אפשר לעשות גם פה זומים. כאשר אנחנו עושים זום, לראות ממש את המקומות. אם היינו בוחרים מפה אחרת, לא היינו רואים את המקומות במקביל. כרגע אני מחפש את האזור של המגרש במג'דל כרום. בואו נראה אם אני מצליח לאתר אותו. כן, הנה הוא נמצא כאן. ופה במיקום הזה אנחנו נתכנן את המשימה שלנו בסרטון הזה. מה עוד יש לנו בחלק הזה של המסך? אנחנו רואים את האפשרות ל-Load Waypoint File ו-Save Waypoint File. אלה אפשרויות שאנחנו יכולים להשתמש בהן כדי לשמור את תוכנית המשימה שלנו לקובץ ולהעלות אותו, לטעון אותו למישן פלנר חזרה אחר כך. כלומר, אנחנו לא זורקים את העבודה שלנו, אנחנו שומרים אותה ויכולים לטעון אותה אחר כך. תמיד טוב. האפשרויות המופיעות כאן מצד ימין מאפשרות לנו בעצם לטעון את תוכנית המשימה אל הרחפן, או לקרוא את תוכנית המשימה מהרחפן אל המישן פלנר. כמובן כל הדבר הזה צריך להיות כאשר אני מחובר בפועל אל הרחפן. מה זה ה-Home Point Location או ה-Home Location? ה-Home Location במישן פלנר היא נקודה וירטואלית. בפועל אנחנו יודעים רחפן, כאשר אנחנו מניעים אותו, כאשר הוא נמצא במצב ARM, הוא בעצם קובע לעצמו את ה-Home Point. ולכן אנחנו משתמשים בו כאן רק כאבזר שמאפשר לנו לתכנן את המשימה, או כדי שאנחנו נוכל בצורה ויזואלית לדמות לעצמנו איפה הרחפן יהיה, כאשר אנחנו רוצים להפעיל את תוכנית המשימה. והדבר הזה מאוד מאוד חשוב, אז אני יכול קודם כל לגרור את ה-Home Point לאותה נקודה שאני רוצה לבצע בתוכנית המשימה, אבל בצורה יותר פשוטה, בואו נחזור למגרש שלנו במג'דל כרום, אני יכול לקבוע בצורה פשוטה, לוחץ ובוחר את ה-Home Point, ואחר כך אני יכול לטייב את ה-Home Point בצורה כזו. בחלק התחתון של המסך אנחנו כאן נראה את התוכנית המשימה עצמה, את הפקודות שאנחנו נותנים לרחפן. כמה דברים חשובים לפני כן. אז קודם כל, Default Altitude, זה הערך הדיפולטיבי לגובה בפקודות שאנחנו ניתן. אני חושב שערך הדיפולט כאן הוא 100, אני שיניתי אותו ל-5, וזה אומר שהגובה שאנחנו מבקשים שהרחפן יגיע אליו בכל פקודת משימה הוא 5 מטרים למעשה. ואנחנו לא רוצים לעשות את זה שישאר בגובה 100 מטר, כי כמובן מה שיקרה שאנחנו ניתן למשל פקודת טייק אוף, הוא יעוף לנו לגובה 100 מטר, וזה גובה מאוד מאוד גבוה, ומבחינתנו אנחנו לא רוצים לעשות את הדבר הזה. דבר נוסף שאנחנו יכולים להסתכל עליו זה ה-Waypoint Radius, ואתם רואים אם אני משנה אותו עכשיו ל-20 מטר, אז המעגל מסביב ל-Waypoint שלי, או טווח השגיאה שלי, או הטווח שבו אני יכול לחשוב שאני נמצא בתוך ה-Waypoints גדל. אז ההגדרה של הטווח הזה, כמובן, אני יכול לרשום כאן 1 מטר, ואז אני אראה שהנקודה כאן היא מאוד מאוד קטנה, ולחשוב שאני מאוד מדויק. אבל הדבר הזה בפועל תלוי ב-GPS ובמהירות הכניסה שלי אל תוך ה-Waypoint. אנחנו נשאיר לכם לנסות ולבדוק את זה, ולראות איך זה עובד בשבילכם. אנחנו נשאיר את זה על 3 מטרים, אפשר גם לשים את זה על 5 מטרים, בצורה הזו. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בתוכנית המשימה שלנו. שימו לב מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים להמריא מנקודה מסוימת, להגיע לנקודה אחרת, להטיל או להשתמש בסרבו, לאחר מכן להגיע לנקודת ציון אחרונה ולבצע נחיתה. אז לפני שנבנה את תוכנית המשימה הזו, אני רק רוצה להזכיר לכם, תחת ardupilot.org, Mission Planning, Copter Mission Command List, אני יכול לראות את כל הפקודות וההסבר שלהם, מה אני יכול לעשות. בואו נסתכל על הפקודה הראשונה, פקודת Take Off, אליה אני מאזין פרמטר אחד, שזה פרמטר הגובה. פקודה נוספת שנשתמש בה זה פקודת ה-Waypoint,
שם אני יכול לקבוע לא רק את הנ"צ ואת הגובה, אלא גם את ה-delay time. אני יכול להסתכל מה זה אומר ה-delay time, זה הזמן בשניות שבו אני נשאר ב-waypoint לפני שאני עובר לפקודה הבאה. אוקיי, אז בואו ניגש לתכנון המשימה שלנו. אז את הפקודה הראשונה שלנו אנחנו נבחר מתוך סט הפקודות, והיא תהיה פקודת take-off, פקודת המראה. אנחנו רואים שהגובה הדיפולטי שניתן לנו הוא 5 מטרים, זה הגובה שבחרנו כגובה דיפולטי קודם לכן. הפקודה הבאה שלנו תהיה פקודת waypoints, יכולתי לבחור אותה באמצעות add below, ואחר כך לבחור את הנ"צ באופן ידני. אפשרות נוספת, אני יכול ללחוץ ישר למפה, ואחר כך לטייב או לגרור לאן שאני רואה אותה בצורה ויזואלית, לאן שאני רוצה שהיא תהיה בצורה מאוד פשוטה. כמובן שבשיטה הזאת אני צריך תמיד להקפיד שהגובה הוא שוב 5 מטרים, אנחנו ממש לא רוצים שהרחפן יעלה לגובה 100, 200 או 300 מטר, מבחינתנו זה איבוד שליטה ואנחנו נצטרך לקחת את השליטה כשהדבר הזה קורה. בפקודת ה-waypoint הזה אני רוצה שהוא יחכה רגע איזה 3 שניות נגדיר לפני שהוא מבצע את ההטלה. כדי לבצע את ההטלה אנחנו נבחר בפקודה do set servo, ואתם תראו בסרטונים יותר מאוחרים עם יאשה איך אנחנו משתמשים בפקודה, איך אנחנו מחברים את הסרבו וכן הלאה. אבל כרגע אם אנחנו מסתכלים בדף בעמוד של הפקודות do set servo, אנחנו רואים שיש 2 פרמטרים חשובים של הפקודה הזו. הפרמטר הראשון הוא מספר הסרבו, במקרה שלנו הוא יהיה 9, והפרמטר השני הוא הערך ה-PWM, הוא נע בין 1000 ל-2000. אתם תראו במעבדה מה אתם רוצים שהסרבו יעשה, ולפי זה תחליטו, אבל אנחנו פה בדוגמה שלנו נשתמש בערך הערך המקסימלי. בואו נראה מה עשינו עד עכשיו. ביצענו המראה, הגענו לנ"צ, חיכינו 3 שניות וביצענו set servo שבעצם מפעילה את הסרבו. לאחר מכן אנחנו רוצים להגיע לנ"צ נחיתה שלנו. שוב אנחנו מוודאים גובה 5 מטרים ולבצע בסופו של דבר landing בצורה פשוטה. אני יכולתי לוותר על פקודת הנ"צ האחרונה, אבל אני אוהב לראות את הפקודה הזאת, ואני אוהב לראות בתוכנית המשימה שלנו את ההגעה בסופו של דבר ללנדינג. אם לא הייתי שם שם waypoint והייתי קובע לנדינג עם הנ"צ הזה, אז הוא היה עושה בדיוק אותו דבר. אתם לפי הנוחות שלכם תראו איך אתם אוהבים לעשות את זה. וזו תוכנית המשימה שלנו. את התוכנית משימה הזו אנחנו יכולים לשמור בקובץ, לנסות לערוך אותה אחר כך, או שאנחנו יכולים לצרוב אותה עם הרחפן שלנו היה מחובר ישר לרחפן ולצאת לשטח. כמה דגשים מאוד חשובים כאן לתוכנית המשימה. אז דבר ראשון, עוד פעם לגבי ה-home point, זו נקודה שאנחנו רואים שהיא נקודה מתוכננת. אנחנו חושבים שאנחנו נמריא או נשתמש בתוכנית המשימה בערך מכאן, ונוח לנו להסתכל על ה-home point בצורה ויזואלית. אבל בוא נניח שהייתי מפעיל את הרחפן כאן, או הייתם מפעילים אתם באיזשהו מקום אחר שלכם את תוכנית המשימה הזו. הרי הדבר הראשון שהוא היה עושה אחרי הטייק-אוף זה מגיע ל-waypoint הנוכחי. במקרה שלנו היה חוצה את הכביש ומנסה להגיע, הזזתי את ה-waypoint, מנסה להגיע אל הנקודה הזאת במגרש, וזה מקרה לא טוב. ולכן זה אומר שכשאנחנו רוצים להפעיל תוכנית משימה בשטח, אנחנו חייבים להכיר ולדעת בדיוק מה התוכנית הזאת אומרת. ויותר מזה, להיות מוכנים תמיד עם השלט, במקרה שיש בעיה כזו או אחרת, ואנחנו צריכים להחזיר ממצב אוטו למצב שליטה ידנית שלנו. ולכן כשאנחנו מפעילים משימה אוטונומית, אנחנו עדיין תמיד נמצאים בשליטה, ותמיד יודעים או ללחוץ RTL, או לעבור למוד אחר, כמו Stabilize או לויטר, למצב של שליטה שלנו, ולהחזיר את הרחפן אלינו קרוב. אנחנו לא נותנים גם במשימה אוטונומית בשום פנים ואופן לרחפן לצאת משליטה, לצאת מטווח ראייה, לעשות משהו שלא תכננו וכן הלאה. בשטח אתם תראו גם שאנחנו נדגים בסרטון מאוחר יותר, אנחנו בעצם נמצאים עם הלפטופ עלינו ורואים בכל פעם ובכל זמן מה הרחפן עושה, איפה נמצא, באיזה מוד וכן הלאה ומה מצבו. חשוב לנו להכיר את הדבר הזה כל פעם ובכל נקודת זמן בהטסה אוטונומית. אנחנו לא שולחים את הרחפן והולכים לישון, אנחנו תמיד נשארים איתו, מסתכלים עליו בטווח ראייה
קרוב עם משימה שאנחנו מכירים מראש. דגש נוסף, כמו שדיברנו עליו קודם, הוא הגובה הדיפולטי או הגובה בכל פקודה. אנחנו חייבים לוודא שהגובה שלנו הוא 5 מטרים ושלא יצא בשום פנים ואופן מצב שאחד הגבהים במשימה שלנו הוא 100 מטר. זה דבר מאוד מאוד חשוב להסתכל. ובנושא של ה-Waypoint Radius, אז אתם תראו לפי השטח, אם אני שם פה 2 מטר, אז אתם רואים את העיגולים קטנים, ולכן כשהרחפן יגיע לנקודה הזאת, אז באיפשהו ברדיוס של 2 מטר הוא יחשוב שכבר הוא הגיע ל-Waypoints. ולכן אם אתם רוצים להטיל כאן, אתם צריכים רגע לחשוב על המהירות שלכם, ולתכנן בעצם בהתאם את נקודת ההטלה שלכם. כמובן שאם אין לכם GPS טוב, והוא יכול להיות מספר מטרים לצורך העניין דיוק, אז זה גם לא כזה עקרוני שאתם תרשמו כאן 2 מטרים. יכול להיות שהרחפן שלכם גם יגיע לפה או לפה וכן הלאה. תנסו לדייק בבניית הרחפן שלכם, לעשות אותו מאוזן. אני חושב שאתם תצליחו יותר כשתעשו את זה כך. אוקיי, עד כאן תוכנית משימה אוטונומית. בהמשך הסרטונים אתם תראו איך אנחנו מחברים סרבו ואיך אנחנו בודקים אותו במעבדה, לפני שאנחנו בודקים אותו בתוכנית המשימה אוטונומית, וכמובן איך הכל נראה בשטח. ביי בינתיים.